החודש אשררה ממשלת ישראל את אמנת האום לשוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. בקבוצת האנשים עם מוגבלות נהוג לכלול אנשים עם מוגבלות פיזית, חושית או קוגניטיבית. האמנה מבטיחה בין היתר את השתתפותם המלאה של אנשים עם מוגבלות בחיי החברה, תוך הקפדה על הנגשת המרחב הציבורי לכלל האוכלוסיות. מדובר בבשורה מאוד משמחת, אך האם המדינה ערוכה תקציבית כדי להביא למימוש האמנה? כרגע אנחנו לא מדברים על תקצוב חדש, אנחנו מדברים על תיעדוף של המערכת מחדש, של נושאים מסוימים וכדומה. אבל אין ספק שאם יתגלה פער מסוים בתחום מסוים, אנחנו נקיים יחד עם משרדי הממשלה דיון עם משרד האוצר, בשביל לתקצב את הפער הזה שנמצא ואיך מוצאים מקורות מימון בשביל לשפר את המצב. אבל האמנה כאמנה לא דורשת תוספת של תקציבים, אלא היא דורשת שינוי אם במסגרת התקציב הקיים, ואם יש פער, בהחלט לבחון מה האפשרויות של המדינה עצמה בשביל לממש את התוכנית פעולה. המהלך צפוי להשפיע על חייהם של כ-1.6 מיליון אישה ואיש בארץ ולהביא למהפכה ביחס השלטונות והחברה לאנשים עם מוגבלות. אנחנו מחויבים להגיש לאום דוחות שנתיים על המצב של אנשים עם מוגבלות בישראל וכיצד בכל שנה נתונה הממשלה והחברה הישראלית צעדו קדימה בשביל לשפר את מצבם של אנשים עם מוגבלות ואת מידת העמידה שלנו באמנה של האום.